היי לכולם וברוכים הבאים לבלוג החדש של משפחת רגע לפני שאנחנו מתחילות את הבלוג שלנו היום אני רק רוצה הודעה קצרה מחר יש לאדלו שהנסיכה יום הולדת בשעה 2 בדיוק יעלה לערוץ היוטיוב שלנו השיר החדש של אדל שקוראים לו כוח לשנות והיום, רגע לפני שנגמר הפסח, אני הולכת לשאול את אדל כמה שאלות על חג הפסח, ואם היא תענה נכון, אנחנו עכשיו נקום ונלך לאכול גלידה! יאיי! אדלוש, מה? כמה כוסות יין שותים בחג הפסח? ארבע, ככה עושים, כל הכבוד! נכון שבפסח אסור לאכול לחם? נכון! אז מה אוכלים? מצות! נכון! נכון, בני ישראל? הם הלכו 40 שנה, איפה? למדבר! נכון! אדל, שאלה אחרונה, כי אם את עונה נכון, אנחנו הולכות לאכול גלידה. בפסח, כולם יושבים סביב השולחן, לקרוא... אגדה! איזה אגדה! פרעו? אוי אוי אוי. עבדים היינו. אני יודעת. עבדים. היינו. אתה בן חורין בן חורין. מה? לאן הולכים? לאכול גלידה. אבל שאלתי את אלמה. בסוף ויתרנו על הגלידה ובאנו לאכול יוגורט. כן, מאמי. אלמה, טעים? יותר גדול ממך. אדלוש, טעים לך? כן, תראי לנו מה לקחת. מה אכלת עכשיו? טוט! מה מאמי? הצלחת לקחת? כל הכבוד. כמובן שלקחתי גם לעצמי. תכף אני אבקש. וזה שלי. גיא לא הייתה חלק מהניצחון, אבל הבאנו אותה גם לאכול יוגורט. גיא, טעים לך? היא לא מדברת הילדה הזאת, גיא, תדברי. אני אצלם אותך עד שתדברי. ואיך יש פה אנשים? תראו מי הצטרף אלינו. איך הוא אוהב לעשות פרצוף של חתיך? מה זה, לקחת קינדר בואנו? טוב, מה אני אגיד לכם? אני סיימתי. גיא אוכלת, אוכלת יופי יופי. אלמה, איך היא נהנית חיים שלי? אלמה, טעים לך, מאמי? איזה יופי. אוי, תראו איזה יופי מה יש לנו כאן. את מתנדנדת? תתנדנדי, ביחד עם עידן. אדל מלמדת את אחותי לעשות סלייד לימין, תראו לי 3-4 ו... סלייד לימין, סלייד לשמאל, מגלגלים נמוך. יפה! בואו נראה מה הם עושים כאן. אדל, אני ראיתי שאת לומדת לעשות גלגלון. אופה, אופה, ועידן בכדור, וגול! ועכשיו אנחנו חוזרות הביתה, עייפות ומרוצות. וזה היה הוולוג שלנו להיום. אז אם עדיין לא נרשמתם לערוץ ולחצתם על הפעמון, זה הזמן בדיוק. כי מחר בשעה 2 יעלה לערוץ השיר החדש של אדל. ביי, אוש!